חברים, ברוכים הבאים לסרטון הראשון שלי אי פעם ב-EAFC, או יותר ברור לכולנו, פיפה 24. אז בסרטון של היום מה שאנחנו הולכים לראות זה את המשחקים הראשונים שלי אי פעם בשנייה שנגעתי בשלט ושיחקתי בפיפה 24 ב-EAFC. ואיך לא? כמובן, התחלנו בדראפט. חברים, שנייה לפני שמתחיל, תקשיבו לי טוב רגע. אל תתביישו לבקש, תגיבו למטה, תחילת שנה, כל מה שאתם רוצים לראות, אם זה מערך הכי טוב. אם זה קבוצה הכי טובה, אם זה טקטיקה הכי טובה, סיקור שחקן, שיפור קבוצות, איזה תוכן שאתם רוצים, תגיבו למטה, תרגילים חדשים, מה שאתם רוצים, אל תתביישו להגיב, אני קורא הכל ואני אנסה להוציא את זה כמה שיותר מהר. מה שאני מבקש זה בבקשה, תירשמו לערוץ, שתפו את הערוץ לחברים, אם אתם אוהבים את התוכן הזה, אם אתם אוהבים את מה שאני עושה ומאמינים בו. יש פה כבר יותר מ-111,000 איש שנרשמו לערוץ וסמכו עליי ונתנו לי את האמון של ה-MB. אז תצטרפו אם אתם אוהבים, ואני באמת, אני מבטיח לא לאכזב אתכם. אז תודה על האמון, תירשמו לערוץ, צפייה מהנה, שנה מוצלחת, בוא ניתן בראש, בוא נתחיל. פינק 6, אוקיי. טוב, יאללה, אני לא יודע אפילו מה טוב עדיין, מה פחות טוב, אבל נלך על מה שאני מכיר מתמיד, זה מערך שתמיד אהבתי לשחק, אז נלך עליו, למרות שהייתי צריך את, את הרגיל, נראה לי את... אוי. אתם רואים איזה סימן משמיים? זה פשוט סימן משמיים. עוד לא התחיל המשחק. ושימו לב מי השחקן הראשון שיוצא לנו. עכשיו אני אמור בתכלס לקחת אותה. אני אמור בעיקרון לקחת אותה, אבל ברגע שמסי יוצא אני לא יכול לקחת את מסי, אז אין מה לעשות. ואנחנו נסתדר. לפני שאנחנו ממשיכים בסרטון הראשון אי פעם של EAFC 24, אני רוצה לספר לכם על נותן החסות של הסרטון של היום. במידה ואתם מפתחים אפליקציה כלשהי, כמו שאתם יודעים, אחד הכלים הכי חשובים בפיתוח אפליקציה, זה אנליטיקס. כי לפי התוצאות של אנליטיקס אתם יכולים לכוון את עצמכם למטרה שלכם ולתאם את הציפיות בצורה המושלמת ביותר עבור הלקוחות שלכם. הרי בלי אנליטיקס אתם יכולים להמשיך לערוך ניסויים מבלי לדעת בשום מושג איך זה משפיע על המטרה של האפליקציה שלך. והאמת שזה נשמע מאוד מאוד מתסכל, אבל אני פה ודאגתי לכם. ובשביל זה יש את החבר'ה האלופים מאפ מטריקה, שיכולים להפוך לכלי הכי טוב עבורך על מנת להבין את הקהל שלך בצורה הכי טובה שאפשר, וכל זה באתר אחד. בזכות אפ מטריקה אתה יכול לעקוב אחרי הרווחים שלך ולראות איך האפליקציה מצליחה להגיע לקהל היעד שלה. ובנוסף אתה תקבל גם דוח מצב עדכני שבו תוכל לראות את כל הפרטים הטכניים. לדוגמה, כמה פעמים היא קרסה, כמה פעמים שיתפו את האפליקציה שלך, והכי חשוב, כמה הורדות. אפ מטריקה מוכרת מאוד בתחום האפליקציות, והצוות המנוסה שלהם מקבל המון ביקורות חיוביות על השירות שלהם, על הזמינות שלהם ועל המהירות שלהם, עבור יוצרי אפליקציות כמובן. אז אם אתם יוצרי אפליקציות, אני ממש ממליץ על אפ מטריקה, כי בזכות החבר'ה האלה, בזכות האתר הזה, אתם יכולים להכיר את הקהל שלכם בצורה הרבה יותר טובה, ולהגיע לקהל חדש. אז כמובן שמתי לכם לינק בתיאור, או שאתם יכולים לסרוק פה את הקוד הזה. וקיבלתם כמובן לינק בתגובה המוצמדת. בהצלחה לכולם, תתחילו להרוויח, תנו בראש, ותעדכנו אותי. תהנו. אתם יודעים, עושה את מה שהוא עושה כל שנה. ואני מקווה שהוא יהיה ככה עוד פעם. נוני, זה מעניין. את, מה את אומרת? את ארבע לא רוצה. ארבע ארבע זה טוב, אבל היא מאתלטיקו מדריד, היא לא קשורה לכלום. אבל היא הכי טובה פה, איזה עצוב. איזה עצוב. הכי טובה פה, כן. שיער ירוק, כחול גם. מעניין. נס ידענו יצא לי. לא, זה כולה בדראפט, אחי, לראות מה מומים, מה... מה קורה כאילו. טוב, הוא, אני יודע שהוא טוב, אבל אין לו סקיל שאני לא אוהב את זה. אבל הוא מהיר ומהיר. מהיר תמיד עוזר. חבר'ה, תמיד תלכו על המהירות, זה הדבר הראשון, שאתם לא יודעים עדיין איזה סקילים עוברים ואיזה דברים עוזרים. קודם כל תיקחו מהירות. לא משנה מה קורה. אברץ, נכון? אה, לא, היא חמש סקיל. חמש סקיל תמיד טוב. לא יודע, יש, בטוח יש עוד הרבה אנשים ש... אולי לא קפץ להם, אולי לא יכולים לבוא, יש הרבה סיבות. אם אתם תקדמו את זה, בסוף זה לא, לא רק אני יכול, זה יזוז. אם יש משתמש לך, לא נראה לי פמילי, לא נראה לי אחי. מה קורה מתן? בטח בטוב, אחי הרגל מחלימה, תרגיש טוב אחי, תרגיש טוב בריאות. אה לא, אף אחד לא בכימיה. וואו, איזה פתיחה רעה, אין לי אף אחד שכאילו קשור בכימיה. גם עכשיו אני רואה שזה כמו הכימיה של שנה שעברה, אותו דבר, הם השאירו את השיטה הזאת אשכרה, אה? השאירו את זה. בוא ניקח אותו, נו, בוא ניקח אותו. אני זורם עם זה בינתיים, אני לא יודע מה קורה. אחלה שימון, אחלה שימון. אחלה שימון. שרירן, לא שרירן, אבל לאט לאט אחי. לאט, לאט. כל עוד אנחנו בלופ של האימונים, היום אני גם אלך, כל עוד אנחנו בלופ, אז הכל בסדר, ובסוף זה מרתון, זה לא 100 מטר, אז הכל בסדר. אוי, זה מגן מהיר, אלכס מורנו. וואי, מגן ממש מהיר, 87 זה מהיר.
מה אני אומר על הבנות של ה... לי זה סבבה, אתם בטוח לא תאהבו את זה, אבל לי זה אחלה קונטנט, אחי, זה אחלה תוכן. יש הרבה מה לעשות עם זה, דראפט בנות, דראפט בנים, קבוצת בנות, קבוצות בנים, יש נראה לי מה לעשות עם זה, אבל בוא נראה, בוא ניתן לה זמן, אחי, בוא נראה. אני לא פוסל, גם את המשחק עצמו, אני לא יכול אחרי משחק אחד להגיד, שמע, משחק גרוע. בוא נראה, אחי, בוא נראה. אני, שנה שעברה, חודשיים ראשונים של המשחק, מאוד אהבתי. עד שהם הוציאו את הטרבלות, עד שהם הוציאו את הזה, אני מאוד אהבתי. הייתי ממש, אני זוכר ששיחקתי גם יחסית הרבה, העליתי גם הרבה תוכן, מקווה עכשיו גם לעלות לכם הרבה. אבל אצלי, ספציפית להרבה מאוד אנשים, אצלי זה באמת תלוי אם יהיה לי טוב. אם אני אוהב את המשחק, אני אעלה המון. אל תתרמו, אל תעשו את כל הדברים האלה. מי שרוצה באהבה, אבל לא חייב, אל תעשו את זה. תעשו מה שבחינם ועוזר. בוא נלך על מה שבחינם ועוזר, זה יעזור לנו מאוד. וואי, לא שיחקתי עדיין, מעניין. אני לא אתפלא אם אני אפסיד את הראשון, אני אגיד לכם את האמת, כי עוד לא שיחקתי. אני לא יודע מה... שם לב גם שאני לא מרוכז בכלל בבנייה של הקבוצה, כאילו, מבחינת מה אני צריך, מבחינת כימיה. נראה שזה מתחבר טוב. אה, הוא לא עוזר לי. יו, ידעתי שהוא לא עוזר לי. מה שאני נתגעגע אליו, אני יודע שנאבד את הפואנטה, אבל הסיקור שחקן. תשמע, עוד פעם, אני לא פוסל, אחי. אם יהיה לי כיף, אני אחזיר את זה. אני לא פוסל. פשוט הצפיות של זה היו רעות. אם אנשים יאהבו את זה ויתמכו בזה, אין לי בעיה, אחי. באמת שאין לי בעיה. אני לא פוסל דברים בהתחלה. כל עניין של אם יאהבו את זה, ואם זה משתלם. אם זה לא משתלם, אני לא אעשה את זה. אני אוהב את דוד בלי קשר, אני אקח אותו אחלה. לא יודע איך הוא תקוע עדיין בליל, אני אגיד לכם את האמת. מינוס 2, אתם רואים? מינוס 2 השקעה. וואלה, פעם הייתי נכנס לרבי את המשחק בשם הפרויקט של רביבו, לאן זה נעלם? קודם כל, אחי, בסוף זה גם עסק. אני לא יכול לשים הפרויקט של רביבו, אני צריך גם להיות בלייב עצמו. אם אתה תעשה את זה, אגיד לך, סבבה, תעשה את זה, אבל אכלת אותה לפעמים הבאות, אז כאילו... לא שווה לעשות את זה, אתה מבין? אלוורז, קובה ונטורה, סאול, ליגה ספרדית. ספרדי. בטוח עוזר לי. שהוא לא יכול. הוא לא משתלב, הוא לא עושה דיין. הכל הולך עקום. תראה את הקבוצה שלך, שיהיה לי קבוצה, אני אראה לכם, חבר'ה. עוד לא קיבלתי את הקוינס. מה קורה? אתה מבין? אני לא יודע אפילו מה קורה פה. זה היה פלר טוב. בלינגהאם. בלינגהאם טוב, אני רוצה לנסות אותו. בלינגהאם טוב. יאללה, בלינגהאם, אני זורם איתך. אבל הוא לא יכול לשחק בזה, זה רק דקה ראשונה. תשמעו, מבחינת כימיה הדראפט שלי ממש ממש גרוע. יש פוט שם? לא, ימי. ורן יסגור לנו את ההגנה טוב, ורן טוב. ורן תמיד טוב לדברים האלה. ורן. סוף, אני רואה כימיה. אחלה ורן! איזה סטלבט היה לי איתו כמה שנים. אחלה ורן, אבל בסוף. בסוף אחלה ורן. ניקח את ספינזולה סתם כי אני אוהב אותו, אבל בתכלס אני לא צריך אותו. יש פה קשרית התקפית, יכול להיות. יכול להיות שיש פה... אוקיי, זה טוב לי. זה טוב לי. אליסון. יאללה, אליסון. בסדר. אליסון. תוך הר. בוא נראה רגע מאמן. חבר'ה, בסוף אתם יודעים, מכירים אותי ואת הערוץ, בסוף חשוב לי הגיימפליי יותר מהכל. טקטיקה אנחנו נעשה או שלא צריך עדיין, נכון? אנחנו, מה, אני מגזים, לא נראה לי צריך טקטיקה עדיין, נכון? Ladies and gentlemen, it's match day. מסי בחרות, ויני. מסי וויני. יפה, די יום גם. אוקיי, רוורס גם. אחלה. נו, תיכנס. יאללה, בשעה טובה. יופי של פס. אין פס. יופי, יופי. איכשהו זה נכנס, כן, ידעתי. אחלה גול. לך! לך! ו... יופי. יפה. יפה. איך הלייב עד עכשיו? הצ'יל, סבבה, כיף לכם, לא כיף. מה אנחנו אומרים? עוד פעם מסי. אז כולם יש להם מסי. אני רואה מה עשית. עשיתי, זה משהו לא שמתי לב שעשיתי את זה בכלל. יואו! לא! גול טוב. יופי, שלחתי אותו. יופי. אחלה לפטיק, אחלה לפטיק, אופה. טוב, מסי. מסי, אבל זה צריך לבוא לפני, זה צריך לבוא לפני. פה התורה של טרן.
זה צריך לבוא יותר, הסטפ אוברים, אני צריך להתמיד בזה יותר. טוב, אני רואה שזה טוב. יופי של פס, יופי של פס, יופי של פס. גול מעולה. מקווה שאהבתם. תנו בלייק. יופי. פיד שלא היה, יופי. יופי. אוי. אוי, גול טוב. משחק לא רע בינתיים. הלאה. באמת א' סטיק, אחי. נדיר, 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 תשמע אחי. כן, חכה להם למניעים, בדיוק. א' סטיק נדיר. א' סטיק נדיר, אחי. כן, אחי. לא, אני, תשמע, עם א' סטיק אני סבבה, תמיד הייתי. תמיד הייתי, אחי. אקה, שולה, הוורץ, אנזו, דיפאי, ניימר. ניימר פעם ראשונה, סלאח פעם ראשונה, ווולברדה, שהוא נראה לי הכי טוב. הוא כן מסתובב עליי. וזה מה שצריך לעשות פה, בתכלס. איך. טוב. עכשיו. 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 יופי. עכשיו חזרתי בבית ספר, דבר ראשון שעשיתי לצפות. אחלה איתי, אחי, תודה רבה. מנטוס, ברוך הבא, יא גבר עולם. יש לי ברחוק? לא, אין לי ברחוק. יש לי פה, סיבוב, אוכל, יופי של גול, זה הגול הכי טוב שלי היום. זה הגול הכי טוב שהפקעתי היום. לא, אבל למה כזה איתי? אוי! אוי, זה היה טוב, לא יודע מה הוא עשה, הוא עשה כזה נגיעה, איזה ספרינט בוסט כזה. סיבוב נדיר, גול טוב. גול טוב. הוסיפו לו מהירות. הלאה, גברת ורנר, גברת הדאמי, גברת אנרי, סתם. וואלה, הדאמי זה גבר. כן, חייב, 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 חייב. יופי של גול! יפה מאוד, צ'אט, כן, יש דיליי טיפה, כן, אבל אני מעדיף לא להתלונן, אתה יודע. מעדיף כאילו לשחק את הכי טוב שאני יכול, יש דיליי טיפה, כן. יפה מאוד, יוני, משחק טוב, אחי, מקווה ש... אפשר להגיד, מקווה שנהנית, וואלה, לא כיף לשחק נגדי. לחבילות טובות. בוא נראה מה יש לנו פה, יש לנו מגה פק. לא טוב. יוני, מה שאתה רוצה, כפרה עליך. בא לך לשחק, צחק, לא בא לך... כאילו לא בא לך על הקוינס, על אתה יודע, על החבילות, סבבה, לא בא לך, גם בסדר. נאוושימה. יאללה, בוא נשמור אותם, נו, גם ככה יש לי מישהו שטפל לי בקלאב אחרי זה. מה זה טוב? אתה כוכב. מגה פק, ארגנטינאי, אסטי, לאוטארו מרטינז. בסדר גמור. פיינפום. בסדר גמור. כמה אתה עולה? אחלה. זה היה הסרטון הראשון שלנו מתוך רבים לפיפה, ל-EAFC 24. תודה רבה לכם על הכל, אני מחכה לכם בתגובות למטה. תירשמו לערוץ, זה חשוב בטירוף. ותרשמו למטה איזה תוכן אתם רוצים לראות. יאללה, אני קורא הכל. ביי ביי.